Joy by Ludwig van Beethoven, played by the Dream Team. Freude schöner, Gottesfunken, Tochter aus Elysium. Wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Asimcha, nitzotz Elohim, yelidat sedot Elysium. Navo eleich, shikore hitlavut, kodesh miflatenu hashmimi. Deine Zauber binden wieder, was die Mutter streng geteilt. Alle Menschen werden Bruder, wo dein sanfter Flügel weilt. Kismech meached kulanu, et asher hamina gefrid benenu. כל בני האדם אחים יהיו בכל מקום בו ירחבו כנפייך. את המילים האלה כתב פרידריך שילר באודה לשמחה ב-1785, ואת השיר הזה, אודה לשמחה, את הפואמה הזאת, כן? בטהובן הפך בעצם לפרק הרביעי והאחרון של הסימפוניה התשיעית שלו, שזה יהיה הפרק שאותו ננתח היום. זה קרה ב-1824, שבה הוא פרסם את הסימפוניה התשיעית שלו. אם כבר אנחנו מדברים על בטהובן, אז הוא חוגג 250 שנה השנה, וזה בכלל מגניב, תבדקו באינטרנט, תראו מלא קונצרטים מיוחדים, מלא דברים מיוחדים שעשו, לכבוד 250 שנה להולדת בטהובן. אז מה נלמד היום? אנחנו נכיר את הרקע לכתיבה הסימפוניה התשיעית ברמינור הקורלית, מאת לודוויג ואן בטהובן, אנחנו ננתח את הפרק הרביעי, אנחנו נבין את ההשפעות של הסימפוניה הזאת על הדור הבא של המלחינים, אתם תראו, הסימפוניה הזאת שינתה את כל פני המשחק המוזיקלי בקומפוזיציה המערבית, האירופאית, והיה לזה השלכות מאוד מאוד גדולות. ונדבר על המיתוסים שנוצרו סביב הסימפוניה הזאת. היא כל כך השפיעה, אז עם הזמן נוצרו כל מיני סיפורים. אז רקע לכתיבת היצירה. אז בעצם כשאנחנו מדברים על החיים של בטהובן, אתם בטח מכירים את זה, אנחנו נוהגים לחלק אותה לשלוש תקופות, המוקדמת, האמצעית והמאוחרת. אנחנו מדברים על התקופה המאוחרת, זאת אומרת 1813 עד 1827. סוף חייו. מי הזמין את היצירה? האגודה הפילרמונית של לונדון הזמינה את היצירה ב-1817. רוב העבודה התרחשה בסתיו 22 עד פברואר 24. הוא השתמש בסקיצות שהיו לו מיצירות קודמות, בעיקר בתקופה האמצעית שלו, וכבר אבל ב-1792, אוקיי, הוא חשב שהוא רוצה, הוא העיד שהוא רוצה להשתמש באודה לשמחה של שילר ולהלחין אותה. זאת אומרת, זה לא משהו חדש שהוא חשב עליו, זה התבשל אצלו המון שנים במוח שהוא רצה להלחין את השיר הזה. ככה בטהובן כותב על הפרק האחרון של הסימפוניה התשיעית. סימפוניה גדולה חדשה אשר כוללת פינאלה, זאת אומרת הפרק האחרון, בסגנון פנטזיה לפסנתר ומקהלה שלי, אבל בקנה מידה גדול יותר. הנה, אופוס 80. זה אומר, הוא אומר לנו, בואו תסתכלו על אופוס 80, אני קורא לזה, על היצירה הזאת של האופוס 80, קוראים פנטזיה לפסנתר ומקהלה. אז הוא אומר, כמו זרע גדול יותר, הנושא המשותף מוצג ומפותח, דומה במעט פרטים, כך שלא ניתן לערער על אבותיו של הפינאלה בסימפוניה התשיעית. זה אומר, הוא מקשר בין אופוס 80 לסימפוניה התשיעית, והוא אומר, זה היה המקור שלי, פיתחתי אותו והפכתי אותו לפינאלה של הסימפוניה התשיעית. אז בואו נשמע את המקור הזה, זה מאוד יעזור לנו להבין.
זה בעצם הפנטזיה הקוראלית לפסנתר ומקהלה. אז יש לנו, זה יצירה שבעצם סגרה קונצרט אקדמיה של בטהובן שהוא עשה ב-1808 בווינה. היצירה הזאת מורכבת מכל מי שהשתתף בקונצרט, הוא רצה לסגור את הקונצרט באופן מאוד מאוד גרנדיוזי, אז יש לנו ביצירה הזאת פסנתר ותזמורת ושישה סולנים, זאת אומרת סופרן, מצו סופרן, אלטו, טנור, בריטון ובאס, ומקהלה מלאה. יש איזשהו נושא מלודי עם המקהלה, אחרי הסולו של הפסנתר, והנושא הזה הוא הגרעין לאבולוציה שיהפוך להיות הנושא ששמענו בתחילת השיעור הזה, שראיתם שגם ילדים וגם תזמורות וכולם יכולים לנגן ולשיר את הנושא הזה. אז בואו נשמע מעט מאוד מהפנטזיה הקוראלית לפסנתר. אז זה מאוד דומה גם במשפטים, גם בצורה של המשפטים, זאת אומרת במלודיה, וגם בחזרה ומענה של סולנים מקהלה, סולנים מקהלה, אנחנו נראה את זה ביצירה הזאת. אז אם לא האזנתם בסימפוניה תשיעית, פרק הרביעי, אם לא האזנתם לשלושת הפרקים שקודמים לפרק הרביעי, לכו להאזין להם, כי אתם לא תבינו בכלל על מה אני מדבר. וזה לא, אני לא אומר סתם, בגלל זה אנחנו עוצרים, תעצרו את הסרטון, לכו תאזינו לפרק ראשון, שני ושלישי מהסימפוניה תשיעית של בטהובן. זה ממש חשוב, תעצרו ותאזינו. כן, עכשיו, ללכת ולהאזין עכשיו, כי לא תבינו על מה אני מדבר. יופי. אז עכשיו כשהאזנתם, אנחנו נתחיל בניתוח המוזיקלי והצורני של הפרק הרביעי של הסימפוניה התשיעית. אז הפרק מתחיל באיזושהי פתיחה, מתחיל באיזושהי פתיחה של אוניסונו דרמטי של הבאסים, כאילו רציטטיב, כאילו מישהו מדבר, כאילו אנחנו באופרה. נכון? באופרה יש לנו רציטטיב, שזה בעצם הדיבור, ההתקדמות של העלילה, אז שם זה מתחיל, כאילו, משהו כזה. בואו נשמע את זה. תרועה בהתחלה, ואז הוא ניסונו. כן, כאילו הם מדברים. עוד פעם תרועה עכשיו. יופי. אז זו הייתה הפתיחה שלנו, ראיתם די פשוט, מין כזה, כאילו מישהו מדבר, איזשהו בס או איזשהו חזן או משהו אצל הבסים. עכשיו, ההקדמה, עד שנגיע לנושא הזה של ההודה לשמחה, יש איזושהי הקדמה, וההקדמה הזאת היא פורצת דרך בעולם הזה, העולם הזה הסימפוני שאנחנו מכירים. למה? כי עד אז לא היה קשר בין פרק רביעי לפרק ראשון. פרק ראשון, פרק שני, פרק שלישי ופרק רביעי בסימפוניה, הדבר היחידי שייחד אותם זה הסימפוניה. הפרקים לא דיברו בינם לבין עצמם. אם, לצורך הדוגמה, אני יכול לקחת סימפוניות של היידן, לערבב בין הפרקים, להשמיע לכם את זה, ואתם לא תגידו, רגע, הפרק הזה לא קשור לפרק הזה. אם אני אמצא איזשהו קשר סולמי, טונלי, זהו, אתם כאילו, אוקיי, זה חלק מאותה סימפוניה. אף אחד לא יכול להבדיל. ופה פעם ראשונה, שבטהובן מצטט אחד לאחד נושאים מהפרקים הקודמים, כאילו נושא מהפרק הראשון, לא כאילו, נושא מהפרק הראשון, נושא מהפרק השני, נושא מהפרק השלישי, בעצם הוא אומר לנו, בפרקים הקודמים של הסימפוניה התשיעית של בטהובן, כן, משהו כזה, וברגע שהוא מחבר את זה, זה אומר, אי אפשר לבצע את הפרק הזה לבד, אי אפשר לערבב את הפרקים, זאת סימפוניה אחת שלמה ומלאה, וככה צריך להתייחס אליה. אז בואו נשמע את זה. Thank you.
ציטוט מהפרק הראשון, הקווינטות האלה, הללה. עוד פעם רציטטיב, תכף. ועכשיו ציטוט מהפרק השני, הסקרצו, המהיר. עוד פעם רציטטיב. עכשיו ציטוט מהפרק השלישי והאיטי. ועכשיו הרציטטיב נכנס כאילו לפרק השלישי הזה, ואתם תראו שיש איזשהו ניצן קטן שמזכיר את העודה לשמחה, אבל לא, כאילו איזה מין כזה, ועכשיו בפרקים הבאים, כן? תראו, זה כל מה שאנחנו מכירים עכשיו מכל הסדרות טלוויזיה שיש בפרקים הקודמים, ובסוף הפרק יש בפרקים הבאים, מין חיבור כזה, חיבור מרשים מאוד. סופר רציטטיב. ועכשיו הפרקים הבאים, כאילו העודה לשמחה. הנה. ושוב הרציטטיב. פתאום תופס איזה מין משקל, נכון? וככה נגמרת ההקדמה, ועכשיו אנחנו מגיעים לעודה לשמחה. אז העודה לשמחה היא בעצם הצגת הנושא בארבעה בתים, אוקיי? יש לנו בעצם את הצגת הנושא בארבעה בתים, והנושא השמחה הוא מופיע, ואנחנו נראה שהוא מופיע בעצם בארבעה בתים. אז הנושא מתחיל בבסים, בכלי הקשת הנמוכים, צ'לו קונטרבס, ואז יש איזשהו קונטרפונקט בבית השני של הבסון, ואז יש קונטרפונקט, הוויולה מתחילה לנגן את הנושא בבית השני, ואתם תראו שלאט לאט בעצם התחושה שלה, של הפיץ' שלה, של גובה צליל עולה, עד שהתזמורת מתרחבת בבית הרביעי, שאנחנו מגיעים לשיא בבית הרביעי. וכל בית נוסף איזשהו קו נגדי, איזשהו קונטרפונקט שנותן עוד נפח לתזמור. אז בואו נשמע את זה. בית ראשון, בסים. חזרה לחלק השני. עכשיו, בית שני, ויולה מנגנת את הנושא, קונטרפונקט בצ'לו ובסון. סליחה, צ'לו מנגן גם את הנושא. קונטרבס ובסון. קונטרפונקט. חזרה על נושא.
כינור ראשון עכשיו מנגן את הנושא, כינור שני מנגן קונטרפונקט עם צ'לו. זה בית שלישי. חזרה פעם שנייה. והבית הרביעי שהוא השיא. כל התזמורת מצטרפת. ותות. עכשיו יש לנו איזשהו מין מעבר, מעבר תזמורתי, ואנחנו נדבר על הדברים האלה בחלק השני. אז בחלק השני אנחנו נמשיך לנתח את החלק המשולב, זה אומר החלק שיש בו גם תזמורת וגם מקהלה ביחד. אנחנו נראה את ההשפעה של הסימפוניה, ואנחנו נדון על המיתוסים שהם סביב הסימפוניה הזאת. אז מה שאני רוצה שתעשו במטלת ביניים, זה שתחפשו מידע על כללת הסימפוניה התשיעית. הסימפוניה הזאת, יש עליה איזושהי כללה. אני גם יכול להגיד לכם בסוד, שזו הפעם השלישית שאני מצלם את השיעור הזה, כי כנראה יש איזושהי כללה על השיעור הזה. פעם אחת איבדו אותו, פעם אחת היה תקלה, פעם אחת... אז אנחנו מאוד מקווים שזה יהיה השיעור שמגיע אליכם, אבל כן, יש איזושהי כללה על הסימפוניה הזאת, ואני רוצה שתלכו ותחפשו אותה באינטרנט ותחשבו מה היא תבינו בעצם מהי הכללה הזאת. תמצאו לי שלושה מלחינים שהם אחרי בטהובן, שהספיקו להלחין יותר מתשע סימפוניות במהלך החיים שלהם, שהם לא מתו לפני. והאם יש משהו שהוא משותף בין המלחינים האלה? אם כן, מה הוא משותף? כאילו, הגיל, המדינה, הסגנון, מה משותף? וכמה הם רחוקים מ-1824, מהזמן שבו בטהובן מוציא פעם ראשונה לאור, ביצוע ראשון, את הסימפוניה התשיעית. אז תחשבו על הדברים האלה, זה סופר מרתק ומעניין, וזה גם סתם כיף להתעסק עם מיתוסים וכללות וכל מיני כאלה כישופים. אז אנחנו נתראה בחלק השני, ובהצלחה לכם.
שלום לכולם, ברוכים השבים. אנחנו מיד קופצים לניתוח של החלק השני של הפרק הרביעי של הסימפוניה התשיעית של בטהובן. אז אם אתם זוכרים, היה לנו בפרקים הקודמים, ברציטטיב, ואחר כך ההודעה לשמחה בארבעה בתים, ואחרי ההודעה לשמחה בארבעה בתים, הנושא של הרציטטיב, של הדקלום הזה בבסים חוזר, הפעם הוא מבשר את הכניסה של הבריטון, הבריטון ישיר, והוא ישיר על הנושא הזה של הרציטטיב, זאת אומרת, אז כשדיברנו על זה שזה דומה לאיזשהו חזן ששר, עכשיו זה באמת איזשהו חזן ששר, והוא שר או חברים, לא את הצלילים הללו, אך בואו נפתח במזמור נעים יותר וקולות שמחים, כן? הוא כאילו מזמין אותנו להתחיל לשיר על השמחה. פרוינדר, חברים. פתאום הכל נהיה יותר נעים. נכון, צלילים, תפסיקו את הצלילים האלה, עכשיו צלילים נעימים. ממש כמו חזן. עכשיו אנחנו בעצם עוברים לחלק הזה שבו העודה לשמחה עוד פעם בארבעה בתים, רק הפעם עם מילים, זאת אומרת, הפעם באמת שרים אותה, שרים את כל ארבעת הבתים, ארבעת הבתים. ויש לכם פה את המילים, אני לא אקרא לכם את כל המילים, אתם יכולים לעצור שנייה ולקרוא את התרגום של כל המילים, אבל מה שאתם יכולים לראות זה שיש כל הזמן שיח בין סולנים למקהלה. סולנים למקהלה, בריטון מתחיל ואז הבריטון במקהלה. סולנים אחר כך, שהסולנים שלנו זה סופרן, אלט, טנור ובריטון. זאת אומרת, כל קולות האדם, כן? שני קולות לנקבות, לנשים, ושני קולות לגברים. ויש לנו בעצם את ארבעת הסולנים האלה, ואז המקהלה חוזרת. ואז עוד פעם סולנים, ואז עוד פעם מקהלה. וכל המילים האלה, שוב, זה המילים שהקראתי בתחילת השיעור, שמדברים על האחדות האנושית ועל השמחה הזאת כמשהו אלוהי, ותעטפי אותנו ותברכי אותנו ותתני נשיקה לכל העולם, כן? זו נשיקה לעולם כולו. מילים באמת מאוד מאוד חמות ומאחדות, תכף נדבר על המהות שלהם. אבל שימו לב פה שכשמדברים נגיד על תקראו בפניו או המיליונים, תבחינו בבורא עולם, יהיה גם איזשהו מרש כזה, כאילו תחושה שעכשיו אנחנו הולכים לרחוב ואוספים את האנשים להליכה כזאת למען השמחה. אז מה המשמעות בעצם של העודה לשמחה הזאת? אז עודה זה בעצם שיר, צורה של שירה קלאסית, מהתקופה הקלאסית, שעשו שימוש בימי הנאורות. אתם מכירים את התקופה הזאת של הנאורות? וכמו בנאורות, אז הרעיונות של הנאורות באים לידי ביטוי, כן? חופש של שוויון, וחופש, שוויון ואחווה, ואת זה אנחנו רואים למשל במילים כמו כולם יהיו אחים, כן? Alle Menschen werden Brüder, כל בני האדם אחים. התגלמות החופש היא היופי, כן? השחרור, החופש, זה הדבר היפה בעיני אותם אנשי נאורות. השיר הזה הוא מתפרש כאיזשהו פרץ של אהבה חסרת גבולות למין האנושי, כאילו הכל מושלם ואין שום מלחמות ותפסיקו הכל ובואו כולנו נהיה שווים ואחים ושמחים. ובטהובן יש לו גם איזושהי אמונה דתית, הוא בכל זאת בן אדם, הוא לא בן אדם דתי במובנים שאנחנו מכירים היום דתי, אבל הוא בהחלט אדם מאמין והוא באמת מאמין שהכוח של האומנות שלו יכולה להושיע את העולם, והוא גם חושב שהוא קיבל איזושהי מתנה מאלוהים, כל הזמן דיבר על זה שבעצם הכישרון שלו זה איזשהו מתת האלוהים שיכולה לקרב את בני האדם ולעזור להם, אז הוא ממש מרגיש את הדבר הזה ונותן לזה ביטוי ביצירה הזאת. עוד משפט שנעלם לנו, שבטהובן עורך קיצורים בטקסט המקורי, והוא חוזר על משפטים מהטקסט המקורי, זאת אומרת, מה שעוזר לו מבחינה מוזיקלית, הוא עושה, גם אם זה אומר להביא שני טקסטים בו זמנית. תחשבו על זה, איך בשירה יש שני טקסטים שונים בו זמנית? זה אי אפשר להבין, אבל מבחינה מוזיקלית זה מאוד עוזר, כי אם יש טקסט אחד שאנחנו חושבים שהוא מדבר על נושא מסוים, וטקסט אחר מדבר על נושא אחר, אז כשאני רוצה לחבר בין הנושאים האלה מבחינה מוזיקלית, אז אני גם מחבר בין הטקסטים האלה. אז בואו נתחיל. אז בעצם יש לנו שוב את הצגת הנושא בארבעה בתים,
הפעם זה רק בשירה, ואתם תראו שזה שירה של חזרה, שירת מענה מה שנקרא, כן? סולן ואחרי זה המקהלה, סולן ואחרי זה המקהלה. כל בית, שוב, מתמלא, כמו שהיה לנו בחלק הראשון עם התזמורת, כל בית מתמלא יותר ויותר ונהיה עשיר ויותר ויותר, עד שזה מגיע למשפט Und der Kerub streckt vor Gott, והקרובים, הקרובים זה, סוגים של מלאכים, ניצבים בפני האל, ובקוט, באלוהים, גוט, זה נהיה סופר ככה מרשים וגרנדיוזי, כיאה למילה הזאת, אלוהים. בואו נשמע את זה. פרוידה, שמחה. בית ראשון. המקהלה חוזרת, שירת מענה. בית שני, הסולנים מצטרפים. סופרן, אלט, תן, לבריטון. עכשיו הסופרן מצטרפת. עכשיו מענה, מה קלה עונה? בית שלישי, קצת נהיה יותר תנועה בשירה, תנועה, יותר תנועה. כל נמליסמות כאלה. ההתעצמות לקראת הקרובים עומדים בפני כן, פורקט, אי אפשר לפסס את זה לאלוהים, ניצבים בפני אלוהים. עד פה, עד כאן היו לנו שלושה בתים. עכשיו אנחנו עוברים לבית הרביעי. הבית הרביעי הוא מין וריאציה על העודה לשמחה, על הנושא של עודה לשמחה, וזה מרגיש כמו מרש עם או מרש טורקי. אתם זוכרים, דיברנו כשמדברים על מוצרט והמרש הטורקי שלו, ובכלל תפיסות טורקיות אצל הוינאים, אצל הגרמנים, שכאילו מוזיקה טורקית היא מוזיקה עם מצילתיים וטוף גדול, והכל כזה כאילו טיפשי ומטופש, כי ככה הם תפסו את זה. איזה מין אוריינטליזם של, של המוזיקה של המזרח. אז ככה זה מרגיש, ואולי פה הסיבה שבטהובן רוצה להעביר לתחושה כזאת, זה כי הוא אומר, גם העמך, גם האנשים הכי פשוטים, הם משתתפים בשמחה של האנושות, בשירה הזאת לשמחה, והאהדה הזאת, והרעיון הזה של כל בני האדם אחים, כן? וכולנו שווים בפני אלוהים. אז זה, מין וריאציה כזאת. הקונטרבסון מתחיל אותה בהצלים מאוד נמוכים, וזה מה שנותן גם לפעמים תחושה כזאת של, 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 זילות, כן? של משהו שהוא כאילו עממי. וכמובן מצלתיים וטופים. שומעים? גם בס טורבון משתתף פה פעם. בס הזה. הנה הווריאציה. שומעים את ההודעה לשמחה בפנים?
עכשיו עוד פעם, הסולן. הפעם זה הטנור. וגם פה יש מענה, הנה מענה. זהו. נכון? משהו כזה הרבה יותר ריקודי, הרבה יותר צעדתי. מהשירה ההמנונית הזאת שהייתה לנו בעודה, בשלושה בתים הקודמים. עכשיו יש איזשהו מעבר, והמעבר הזה הוא מעבר פוגלי. יש לנו פה שני נושאים, מה שהופך את זה למין פוגה כפולה. תהיה לנו אחר כך פוגה עוד יותר יופה וגדולה בהמשך. אבל זה בעצם מסיט רגע את התשומת לב שלנו מהשירה ששמענו עד עכשיו, ואומר, הלו, הלו, חבר'ה, זה סימפוניה, סימפוניה זה תזמורת. זה לא עכשיו איזה אופרה או משהו, איזה אורטוריה, אנחנו עדיין בתזמורת, התזמורת זה עדיין הכוכב הרציני פה, אז הוא נותן איזשהו מעבר סופר אנרגטי, סופר פוגלי, על וריאציות בעצם של הנושא הזה של השמחה. אז בואו נשמע את זה. יש לכם בצבעים את הנושאים של זה. עכשיו יהיה לנו אולי החזרה לבית הראשון שהיא ממש בשיא כזה, ומי שיבשר לנו את החזרה לבית הראשון זה הקרן הזאת שנשארת עם התורה הזאת, פופה, פופה, ואז איזה מין אפיק קטן כזה של הנושא, דדדם, כאילו בהתחלה, ובסוף כל התזמורת תיכנס עם המקלה, בשיא ההדר, שבעצם הם שרים את שני הבתים הראשונים, ממש, זה אולי אחד מסיעי היצירה פה, ואין לי מה להגיד חוץ מזה שזה סופר יפה, ופשוט תקשיבו. פשוט יפה, יפה, אין פה מה להגיד. זה לא משנה מה, ישאלו אתכם בבחינה פה שתרשמו, אני לא יודע, אבל זה סופר יפה, כאילו זה פשוט יפה. אחרי הבית הזה, שבעצם היה ערבוב במילים של שני הבתים הראשונים, אבל זה היה מבחינה מוזיקלית בית אחד, מופיע נושא חדש שלא היה עד עכשיו, על המילים זייד ומשלונגן מיליונן.
כן? התקבצו כולם המיליונים. וזה נושא מאוד שונה באופי שלו מנושא השמחה. הוא איטי, והוא אנדנטה, והוא כתוב ברגיסטר מאוד מאוד גבוה לכל הקולות. גם לגברים, זה מאוד מאוד גבוה. אני באופן אישי יצא לי לבצע את היצירה הזאת במקלה, ושרתי בתור זמר בס, זה היה מאוד מאוד גבוה, זה היה מאוד מאוד קשה להגיע לצליל נקי וברור וחד ויפה בגבהים האלה. אז בואו נשמע את הנושא הזה. כמה זה גבוה. עכשיו הבנות נכנסות. ככה זה ממשיך, החלק הזה, הוא באמת מאוד מאוד איטי ומאוד מאוד ככה מותח. וזה גם מאוד מרענן שפתאום נכנס איזשהו נושא חדש שאנחנו מכירים. בטח אחרי שחזרנו שוב ושוב ושוב על ההודה, נכון? חוזרים על ההודה לשמחה, כבר ארבעה בתים בהתחלה רק כתזמורת, ועכשיו ארבעה בתים עם המקלה, ואחר כך הבית צי אחרי הפוגה. זאת אומרת, שמענו את זה כבר ארבע, ארבע, אחד, כן? תשע פעמים, זה משמעותי. אז פתאום יש לנו את הנושא החדש הזה. ואחרי הנושא החדש הזה, מגיע אולי, ואני יודע שאני אומר את זה כל הזמן על רגעי C ביצירה הזאת, אבל זה באמת אחד מרגעי C הכי מגניבים והכי מדהימים שיש ביצירה, וזה בעצם פוגה כפולה על הנושא של ההודה לשמחה ועל הנושא החדש של הזיידום שלונגן מיליונן ששמענו עכשיו, ביחד, תזמורת ומקלה ביחד, זה בעצם פוגה סופר גדולה, כפולה, והיא מתעצמת וגדלה, וזה באמת אחד מהשיאים הכי מרגשים שיש ביצירה הזו, ואני מאוד מקווה שהוידאו יהיה שלם. יש, יופי. יש לכם בצבעים את הנושאים. זה עוד לא, זה הפתיחה בגלל זה באפור. זה הסוף של הנושא החדש, שלא שמענו אותו, אבל את הסוף, אני אסוף. חוזרים לאנרגיה ולמהירות שהייתה קודם. זיידום שלונגן באדום, עוד על השמחה בכחול. עכשיו נקודת ה-C של הפוגה, שימו לב לסופרן ששר לה גבוה, כמה זה מרשים ומדהים. קנצן ואת כל העולם. מה נעשה איתו, אה? זה כל כך יפה, זה פשוט כל כך יפה. אין, אי אפשר כלום, כל מה שאנחנו עושים פה זה שטויות, כי זה פשוט כל כך יפה ולא צריך לנתח את זה ולא צריך כלום.
פשוט רק לשמוע את זה, זה מדהים. ראיתם כמה אוויר צריך על הלה גבוה הזה? גם כלי נשיפה מעץ, גם סופרניות. פשוט מדהים. ואז אנחנו מגיעים לסוף. והסוף הוא בעצם קודה משולבת, גם תזמורת, גם הקהלה. אנחנו מגיעים למשהו מאוד מאוד מהיר, אנרגטי, פרסטיסימו בעצם, זה הבקשה של בטהובן. היא משלבת את הנושא, למה היא משולבת? כי היא משלבת את הנושא של השמחה, עודה לשמחה, ואת המרש הזה, את התחושת מרשיות שהייתה לנו קודם, כאילו זהו, כבר כל העולם עכשיו, כל בני האדם, כולם בסוף ביחד שמחים. באמצע יהיה לנו איזשהו קטע מאסטוזו, רחב כזה, והוא קוטע את התחושה המהירה הזאת, כאילו הוא מייצר איזושהי תחושה שמימית, כן? דיווטו, על המילים פרוידה שונר גוטה פונקן, השמחה הניצוץ אלוהי, זה היה המשפט הראשון של העודה. במילים של שילר, וככה אנחנו מסיימים. אז בואו נשמע את זה, ובאמת עם הצילים האלה, אתם רק יכולים ללכת אחר כך ליום הכי מקסים שיהיה לכם בחיים, אחרי מוזיקה כזאת. שום דבר לא יכול להרוס לכם את היום. שם את המרש? עוד יש לנו כאן את השמחה, ניצוץ. לא משנה כמה פעמים אני אגיד שזה יפה, זה פשוט לא, אפילו לא יעזור ליכולת של זה להיות באמת, או להעביר את זה, כמה שזה יפה, חוץ מלשמוע את זה. אז בואו נסכם את כל הנקודות ציון החשובות בפרק הזה. אז החלק הזה היה, בעצם היה לנו בפרק הרביעי הענק הזה, זה פרק מאוד מאוד גדול, שני חלקים עיקריים, חלק תזמורתי וחלק משולב. חלק משולב כי הוא משלב בין התזמורת למקהלה ביחד. חלק התזמורתי פתח ברציטטיב כזה, מאוד סוער אצל הבסים, איזשהו בפרקים הקודמים, זוכרים ציטוטים מפרקים אחרים, שזה חדשני לגמרי, לא קרה עד אז במוזיקה המערבית, ככל שידוע לנו, ואז נושא בארבעה בתים. אחר כך אנחנו מגיעים לחלק המשולב, שגם הוא נפתח ברציטטיב, הפעם רציטטיב שירתי באמת, עם מילים והכל, עם זמר הבריטון, אחרי זה נושא בשלושה בתים, ועוד בית רביעי שהוא כזה וריאציה מרשית, כן? על הדבר הזה. אחרי זה יש איזשהו מעבר תזמורתי פוגלי, ואז חזרה על הבית הראשון במלוא הדרום, ממש רגע C. אחר כך מגיע נושא חדש, זיידום שלונגן מיליונן, כן, על ההתקבצו המיליונים. נושא חדש, רחב יותר, עמוק יותר, רגשני יותר במובן הזה. ואז מגיע הפוגה הכפולה שמשלבת בין הנושא של העודה לשמחה לנושא הזה החדש. ובסוף הקודה המשולבת שמשלבת בין הנושא של העודה לבין התחושה המרשית של העמון, של העם הכולל, לא משנה מי נמצא בעם הזה, שמצטרף אלינו לשמחה. אז ההשפעות של היצירה הזאת והמיתוסים סביבה, אז מה המיתוסים היו? אמרו, הערב שבו המוזיקה השתנתה, הכל השתנה מהיום הזה. יש לנו את כללת בטהובן, שזה אומר, אי אפשר להלחין יותר מתשע סימפוניות, אם ילחין יותר מתשע סימפוניות, אז הוא פשוט ימות לפני. אולי גם הקללה הזאת רובצת על השיעור הזה. אמרתי לכם שזו הפעם שלישית שאני מצלם אותו, אז יכול להיות שאני צריך לצלם אותו 9 פעמים, עד שנצליח לשדר אותו כמו שצריך. הצלחה מיידית של הסימפוניה, איך שביצעו אותה, מיד כל העולם רצה לבצע אותה.
זה דברים שכל הזמן שמעתי. בטהובן ניצח על הסימפוניה בעצמו ורק הוא, אנחנו נראה שזה לא היה כזה נכון, והמקהלה הופיעה וזו הייתה הפתעה מוחלטת, כאילו פתאום המקהלה הופיעה או היא נכנסה לעולם וכל הזמן, מה, יש מקהלה ביצירה הזאת? וואו, איזה מטורף. אז מה עם העובדות? אז קודם כל, מבחינת עובדות, בגלל שהיצירה הזאת סופר גדולה, ויש מלא נגנים ומלא זמרים, אז זה הבעיה של נגנים. אי אפשר להשיג כל כך הרבה נגנים, ובטהובן נאלץ לאחד בין שתי תזמורות של תיאטראות, שני תיאטראות שונים, המוזיקפריין ותיאטרון הקארטנרטור, וביחד הם, שתי התזמורות האלה הצליחו לבצע את היצירה הזאת. היה קושי ענק בחזרות, כי כמו שראיתם, הכתיבה מאוד לא נוחה, היא מאוד גבוהה לזמרים. יש שם קטעים בקונטרבסי ובצ'לו, מלא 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 חלקי 16 ושמיניות, זה משהו שממש קשה לנגן וכמעט בלתי אפשרי, והכתיבה מאוד מאוד לא נוחה ומאוד קפיצות מכל מיני פוזיציות משונות. לנגנים זה היה מאוד לא נוח, והיה להם המון המון הערות, ובטהובן כמובן שלא היה אכפת לו, הוא רצה שזה נגן כמו שזה. אמנם היצירה ממש הצליחה באותו ערב, הקהל קם 5 פעמים על הרגליים שלו ומחא כפיים, מה שאנחנו קוראים standing ovations, ואפילו יש את הסיפור שהרי בטהובן, אמנם בטהובן ניצח, אבל לא באמת ניצח, כי עמד המנצח ליד הקונצרט מייסטר, והוא באמת עשה את התנועות שבאמת צריך, אבל בטהובן כאילו נופף בידיים שלו, ויש את הסיפור הזה שכשהוא סיים את הסימפוניה, אז היה שקט מוחלט, והוא חשב שפשוט הקהל שונא את זה, אבל אז אנחנו לא יודעים אם זה היה הקונצרט מייסטר בעצמו, או הסופרנית, זמרת הסופרן, יש חילוקי דעות בדבר הזה, סובבה אותו, ואז הוא ראה את כל הקהל ככה. ואז הוא פתאום, כנראה שכח שהוא לא שומע, מרוב שהמוזיקה הייתה במוח שלו, כשהוא ביצע את היצירה, אז הוא שכח שהוא לא שומע, ואז הוא חשב שפשוט הקהל לא קיבל את היצירה הזאת, אבל כשהוא הסתובב, הוא שמע את כולם מוחאים כפיים. אז באמת הקהל מאוד אהב את היצירה הזאת, אבל לקח לה עשור עד שהגיע למעמד המכובד שלה שאנחנו מכירים היום. בטהובן ממש התעקש, נדחף בחזרות, רצה זה, שינה שם סימני חזרה, אמר עם חזרה, בלי חזרה, הוא ממש הפריע לתזמורת לעבוד. ובכרזה שיש לכם פה, בצד שמאל, זה תיאטרון הקארטנרטור, ופה יש לכם בצד שמאל, איפה שביצעו את היצירה בבחורה, ופה יש לכם את הכרזה, ובכרזה כתוב שהסימפוניה, הפרק האחרון של הסימפוניה היא מקהלה וסולנים ששרים על המילים עודה לשמחה של שילר. אז זה לא הפתיע אף אחד, זה היה כתוב בכרזה. כל מי שרצה לקנות כרטיסים או לבוא לקונצרט הזה, ידע שזה מה שהולך להיות. השפעות מוזיקליות. אז קודם כל, איך אתה בכלל כותב יצירה אחרי הדבר היפה הזה? תחשבו כמה עומס, כמה מסע, כמה פחד יש על מלחינים בדבר הזה. לברמס לקח 21 שנים, לכתוב את הסימפוניה הראשונה שלו, 21 שנים מאז שהוא התחיל לכתוב, לא 21 שנים מאז שהוא נולד. כי הוא אמר, זה בלתי אפשרי כשהסימפוניה הצ'יט נמצאת על הכתפים, על הכתפיך, על הכתפיים שלך. זה, אני לא יכול, הצל של בטהובן כל הזמן עליי, ואני מפחד, אם אני אכתוב משהו שהוא לא יפה. ובאמת, הסימפוניה הראשונה של ברמס נחשבת לפעמים לאיזושהי ממשיכה דרכו של הסימפוניה הצ'יט, היא די דומה במבנה שלה ובמלודיות שלה. מנדלסון, בסימפוניה השנייה שלו, בונה אותה בעצם לפי המודל של הצ'יט, הוא גם מכניס מקהלה בפנים, הוא משלב מקהלה בתוך הסימפוניה הזאת. מאלר, הוא משלב מקהלה וקולות סולנים בסימפוניה השנייה, הרביעית והשמינית שלו, ובנוסף, אם בטהובן ציטט בין פרקים, מאלר מצטט בין סימפוניות. זה כאילו הלבל הבא, הוא אומר, אם בטהובן ציטט בין פרקים, אני אצטט בין סימפוניות. ואז בסימפוניה הרביעית הוא מצטט דברים של הסימפוניה השנייה, ובסימפוניה השנייה הוא מצטט דברים אולי מהסימפוניה הראשונה. ברליוז, ליסט, וגנר, כולם אומרים, אני רוצה להיות ממשיך דרכו של בטהובן, אני הממשיך האמיתי, בטהובן רוצה ככה, בטהובן עושה אחרת. בטהובן באופן כללי הוא מלחין שהשפיע על אנשים, הוא כתב קונצ'רטו אחד לכינור, אז כולם כותבים קונצ'רטו אחד לכינור. 9 סימפוניות, אז 9 סימפוניות. משהו כזה, כאילו, שוב, לא בהכללה, כן? זה לא כולם, אבל זה מאוד מאוד השפיע. גם אם הוא כתב את זה בטעות. אז השפעות חוץ מוזיקליות. האיחוד האירופי ב-71 החליט שהעודה לשמחה היא ההמנון הרשמי של האיחוד האירופי. בשנת 1989, ליאונרד ברנסטיין, המלחין, היהודי, המנצח, המורה למוזיקה, הפסנתרן, מה שלא תרצו, הוא כמעט עשה הכל, הוא מבצע קונצרט מיוחד לציון נפילתה של חומת ברלין, והוא מביא נגנים וזמרים גם ממזרח גרמניה, גם ממערב גרמניה, גם מרוסיה וגם מבעלות הברית, ובמקום המילה פרוידה, שמחה, הוא משנה את זה לפרייהייט, חופש. אז בעצם העודה לחופש. אז בואו נשמע את הביצוע הנדיר הזה, שבו הזמר בהתחלה לא אומר פרוידה, הוא אומר פרייהייט.
נחמד, אה? פרייהייט. ונסיים עם איזשהו משפט של בטהובן, החוק המוסרי שוכן בתוכנו, והשמיים זרועי הכוכבים פרוסים מעלינו. כן, איזה מין תחושה באמת, כל הזמן שהייתה לו איזה מין שכינה כזאת ומשהו, הקשר שלו בין האדמה לאלוהות הזאת ובין המוסר לאלוהות, נקרא לה. לסיכום, אז מתי הסיכום שלכם? תבחרו יצירה אחת שהושפעה מהסימפוניה התשיעית של בטהובן, ותכתבו כיצד בכל זאת התגבר המלחין הזה, או המלחינים, כן? על המסע הכבד שהשאיר בטהובן. מה הם עשו? מה הם אמרו על היצירה הזאת שבשבילם זה, הם הצליחו להתגבר על הפחד, לעשות משהו שהוא שווה ערך, לא נופל מ, לא מזלזל בסימפוניה התשיעית. ותחשבו, מתי בחיים שלכם הרגשתם שאתם חוששים לפעול בגלל זה הצלחה גדולה של מישהו אחר שהיה לפניכם? אח גדול, אחות גדולה, אמא, אבא, לא רוצה להיות הבן שלו, לא רוצה להיות האח של, אוף, החבר בכיתה שלי הוא יותר טוב ממני, ועכשיו אני מפחד לעשות את זה כדי לא להיות טוב יותר. הפחד הזה, זה השפעה שהיא די חזקה. ותחשבו על זה, זה אולי יעשה קצת סדר בראש. אז תודה רבה על ההקשבה, אני מקווה מאוד שנהנתם והשכלתם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. להתראות.